Bienvenue à tous dans l'émission Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia. Aujourd'hui, on regarde notre premier sketch en hébreu. C'est parti. Bienvenue à tous dans l'émission Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia et notre élève David. Salut Sarah. Ma shlomcha? Je vais bien, merci. Az, ayom chaverim, אנחנו עושים דבר חדש. Aujourd'hui, on fait quelque chose de nouveau. משהו מאוד מאתגר, אני אומרת את זה כל שבוע, אבל הפעם זה באמת מאתגר, quelque chose de très challenging. היום אנחנו נראה בפעם הראשונה מערכון, un sketch, פרודיה, בעברית. Okay? Aujourd'hui, on va voir pour la première fois un sketch en hébreu. זה לא קל, כי צריך גם להבין את השפה, il faut comprendre la langue, אבל צריך גם להבין את התרבות ואת הרפרנסים, אוקיי? il faut comprendre la culture, les références, זה לא פשוט, אבל אנחנו צריכים להתחיל לנסות, on doit commencer à essayer de le faire. Okay. דוד, t'es chaud? Ouais, je suis chaud, je suis bouillant là. אוקיי, אז לפני הכל, דוד, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אוקיי. מה קורה כל שנה, אוקיי, à part cette année, מה קורה כל שנה בקיץ בישראל? Qu'est-ce qui se passe chaque année l'été en Israël, à part cette année? יש הרבה תיירים. יש הרבה תיירים שמגיעים מחול. Il y a beaucoup de touristes qui arrivent de l'étranger. אז תיירים c'est une grande catégorie. ובתוך התיירים האלה, dans ces תיירים, on a des קבוצות de תגלית. אוקיי? אתה יודע מה זה תגלית? כן, עשיתי תגלית. לפני כמה שנים. עשית תגלית. אוקיי. אז תגלית בגדול, en gros, תגלית sont des jeunes qui arrivent du monde entier, de la France, des États-Unis, et qui viennent passer 10 jours en Israël pour découvrir le pays. Financé. גרטואי, אוקיי? עכשיו, יש תוכנית מאוד מפורסמת בישראל, תוכנית טלוויזיה שנקראת ארץ נהדרת, d'accord? C'est vraiment le programme télé, l'un des plus regardés en Israël, et c'est une émission humoristique, d'accord? qui parodie tout ce qui se passe en Israël, אוקיי? כל הישראלים רואים את התוכנית הזאת, וגם יום למחרת, כשיש תוכנית חדשה, הם מגיעים למשרד ומדברים על מה שהיה בפרק האחרון, d'accord? Les gens, ils arrivent le lendemain au travail et ils parlent de ce qu'il y avait dans le dernier sketch qui est sorti dans ארץ נהדרת. היום אני רוצה לעשות משהו איתך, אני רוצה שנראה ביחד פרודיה שהם עשו בארץ נהדרת, je voudrais qu'on voit une parodie sur תגלית, אוקיי? אז קצת הכנה לפני הפרודיה, on va juste un peu se préparer avant de regarder la parodie. בפרודיה הזאת הם צוחקים à la התלהבות של אותם צעירים שמגיעים לישראל. Donc dans cette parodie, ils se moquent de l'enthousiasme illimité, démesuré de ces jeunes qui arrivent en Israël, ושאוהבים את הכל. הם אוהבים את הכל. הם לא רואים את הבעיות שיש בישראל, ils voient pas les problèmes qu'il y a en Israël. Ouais, c'est tout est beau, tout est rose. Exactement. הכל יפה בישראל. אז בפרודיה הזאת הם צוחקים à la tseirim האלה, ok? Dans cette parodie, ils se moquent de ces jeunes. C'est marrant, c'est pas méchant, hein, ne t'inquiète pas. מה שאני רוצה שנעשה עכשיו, אנחנו נראה שני קטעים של הפרודיה. On va voir deux petits extraits de la parodie. À chaque fois, je veux qu'on traduise ce qu'on voit. Et à la fin de chaque extrait, je vais te demander מה מצחיק, מה הבדיחה. Quelle est la blague? Qu'est-ce qui est drôle? Qu'est-ce qui est humoristique dans cet extrait? אם אתה אוהב, ואם אתם אוהבים את מה שאתם רואים אצלכם בבית, si vous aimez ce qu'on va voir maintenant, vous pourrez voir toute la parodie chez vous. C'est un très très bon exercice. Ça marche. Ouais, je suis prêt. יאללה, אז אנחנו מתחילים עם הקטע הראשון. בקטע הראשון, כל המשתתפים באוטובוס, okay? Tous les participants sont dans le bus, והמדריך זאב, donc leur guide s'appelle זאב, הוא ישראלי, זאת קבוצה של אמריקאים, c'est un groupe d'Américains, הוא לוקח את המיקרופון, il prend le micro, והוא מתחיל לדבר איתם, אוקיי? והוא רוצה להגיד להם שמדינת ישראל זאת מדינה מודרנית, d'accord? Il prend le micro et son objectif c'est de leur prouver que l'État d'Israël c'est un pays extrêmement moderne. Et il va y avoir une blague, אוקיי? בואו ננסה להבין. תספרו למשפחות שלכם, אגב, שמדינת ישראל זה לא מה שהם חשבו, זה לא מקום עם מדבר וגמלים. אז מה הוא אומר? תספרו להורים שלכם. Racontez à vos parents. שמדינת ישראל זה מקום מודרני. Que l'État d'Israël c'est un endroit moderne. יפה, זה לא מקום עם גמלים. C'est pas un endroit avec des chameaux. יפה, זה מקום מודרני. בואו נמשיך. אלא מקום מודרני ומתקדם. אגב, אנחנו ביקשנו שנשים בחלק האחורי של האוטובוס וגברים מקדימה. ואז מה הוא אומר? ביקשנו שהגברים ישבו
מקדימה. On a demandé à ce que les hommes soient devant dans l'autobus. יפה, ושאנשים ישבו מאחורה. Et que les femmes s'asseyent au fond. אז מה הבדיחה פה? Parce que c'est contraire à sa première phrase qui est de dire que c'est un pays moderne, développé, avancé et progressiste. Et à faire une séparation hommes-femmes, les femmes au fond et les hommes devant. יפה. הוא אומר שמדינת ישראל היא מדינה מתקדמת, c'est un pays développé, progressiste, אבל בפועל הגברים צריכים לשבת מקדימה, והנשים מאחורה. Il fait référence à certains quartiers, certaines villes spécifiques où ça se passe encore comme ça. Exactement. קצת הכנה לפני הקטע השני. בקטע השני המדריך זאב, אוקיי? מסביר מה הם הולכים לעשות היום, אוקיי? אז הוא אמר, il leur explique. בקטע השני המדריך זאב שוב לוקח את המיקרופון, il prend à nouveau le microphone, והוא מסביר להם מה התוכנית של היום. Il leur explique quel va être le programme de la journée. הוא אומר להם שהם הולכים למוזיאון ההגנה, ils vont au musée de ההגנה, שהם הולכים למצדה, qui vont à מסדה, הוא אומר דבר אחרון בתוכנית, וכולם מאוד מאוד מתלהבים. Il va leur donner une dernière information sur le programme, et tout le monde est hyper enthousiaste. בואו נראה על מה הוא מדבר. Regardons de quoi il parle. אם יישאר זמן, ורק אם יישאר זמן, אם הכל ילך כמתוכנן, אני מתכוון לקחת אתכם למוזיאון יד ושם. הוא אומר להם, אם הכל ילך כפי שמתוכנן. Si chaque chose se passe comme prévu. אני אקח אתכם רק אם יישאר זמן. Vraiment, s'il reste du temps, je vous prendrai ליד ושם. à Yad Vashem. אוקיי, ואיך הם מגיבים? comment ils réagissent? Ils sont hyper contents. Ils sont hyper contents. בואו נראה איך הם מגיבים. מוזיאון יד ושם מבוסס על השואה. אנחנו ניתן לכם את הזמן שלכם להיות עצובים. מוזיאון יד ושם מבוסס על השואה. Le musée de Yad Vashem est basé sur la Shoah. ואז מה הוא עושה? הוא שם מוזיקה מרגשת. אוקיי? il met une musique un petit peu émotion. אוקיי? בואו נמשיך. אנחנו ניתן לכם את הזמן שלכם להיות עצובים. ובאותו הזמן לסמס להורים שלכם שימשיכו לתרום למדינת ישראל כדי שלא תהיה שואה שנייה, כי החלק השני תמיד פחות טוב מהראשון. ובאותו הזמן תסמסו להורים שלכם. Envoyez un SMS à vos parents. מה הם צריכים לכתוב ב-SMS, אוקיי? כדי שההורים שלכם ימשיכו לתרום כסף למדינת ישראל. Afin que vos parents puissent continuer à donner à l'État d'Israël. יפה, donner quoi? Donner de l'argent, ouais. יפה, כדי שלא תהיה שואה שנייה. Pour qu'il n'y ait pas une deuxième Shoah. כי החלק השני תמיד יותר גרוע מהראשון. Parce que la deuxième partie est de la Shoah. Est toujours plus grave que le premier. Ce sera encore pire que ce qu'on a déjà connu. אוקיי, עכשיו, למה חשוב לראות פרודיות כאלה? אחד, כי זה מחבר אותך לתרבות. Pourquoi c'est important de voir ce genre de choses? Déjà parce que ça te connecte à la culture, אבל גם כי אפשר ללמוד מהן הרבה מילים חדשות. דוד, זה תרגיל שאתה רוצה להמשיך לעשות בבית? Ouais, bien sûr, je regardais tous les épisodes de Eretz Nehederet. יפה מאוד. אז אני ממליצה גם לכם, je vous recommande aussi chez vous, d'aller sur le site de Eretz Nehederet ולהתחיל לצפות במערכונים שלהם, et de commencer à regarder leur sketch. אני בטוחה שאתם מסוגלים, je suis certaine que vous en êtes capable. זו הייתה רק טעימה קטנה, c'était juste un avant-goût. וניפגש שבוע הבא, on se retrouve la semaine prochaine, à bientôt.